למה לא לעזוב את הארץ? כאילו בואו נתחיל מהסיפור הקלאסי והמוכר. הכל כאן יקר. וכמה שיקר, תוסיפו על זה מע"מ. ואתמול גם פגע בבינה לידי כתבם. יש פה פוליטיקה בלי מנהיגים, דת בלי צדיקים, מלחמה בלי מנצחים, הכל הפוך פה, אז למה לי לגור פה? כולם פה ערסים, כולם פה סחים, כולם פה מנהיג שכל היום מנסים לעקוץ אותי, ואני לא פראייר. כולם פה שמאלנים, כולם פה ימנים, כולם פה דוסים שלא עושים צבא או חילונים שלא לומדים תורה, כולם פה שונאים, כולם פה אידיוטים, כולם פה שונים, וכולם גם קצת כמוני. פעם היינו חיים סולו. אדם לאדם זאב וככה טוב לו. עם הזמן קלטנו שיש יותר פוטנציאל אם נשנה את זה. אז במקום כפר עם שני שומרים, יש לנו מדינה ומטוסי F-16. בעצם עשינו הסכם. מע"מ, ביטוח לאומי, מס הכנסה, אני אשלם. ובתמורה, את, המדינה, תשמרי עליי חי ונושם. עכשיו בוא נגיד את האמת, יש מדינות שעושות זה יותר טוב. אז מה אני עדיין עושה פה? כל החיים הקשים האלה, מה אני מוצא בזה? הרי זה עולם של אינטרסים, בכל פעולה אנחנו תמיד חושבים מה יוצא לי מזה. והנה סיטואציה שלא יוצא לי ממנה כלום. אני חי באחת המדינות הכי יקרות בעולם, יש פה מלא מלחמות ואף אחד לא משלם לי תוספת סיכון. אז איך זה שלמרות שיש לי דרכון רומני, גרמני או פורטוגלי, אני עדיין נשאר במדינה המוזרה הזו שבה גדלתי? מה זה? בגלל שהתרגלתי? בגלל שכאן זה השפה שלי, המשפחה שלי, הבית שלי, הקובה העיראקי, המרק התימני או החיים המרוקאי שלי? אולי אני פשוט לא מאמין בעצמי, לא מאמין שאני אצליח להגשים את החלום האמריקאי שלי. או שאולי יש כאן יותר מזה. יותר מהדגל, יותר מהסמל, יותר מהאוכל. יותר מהבית כנסת, מהצבא, אפילו יותר מהכותל. יותר מהמשפחה, מהחברים, יותר מכל האנשים. אולי אני לא עוזב את הארץ כי אני מחובר למקום הזה מהשורשים. ולך תעביר עץ שכבר יקע שורש. מה תגיד לו שיעזוב כי הוא לא סוגר את החודש? וזה לא החול שמעניין את העץ, לא אכפת לו באיזה אדמה. השורשים שלו מחוברים דוך לנשמה. ואני הייתי בפריז וגם ברומא ראיתי את שבעת פילי תבל. וואלה, כי מקומות הרבה יותר יפים מארץ ישראל. אבל איכשהו תמיד חזרתי לכאן. מסיבות שקשה לי להסביר. אומרים שזה בגלל שזה המקום היחיד שאני מכיר, אבל אני מכיר מלא מקומות, אז אני לא חושב שזה נכון. אני דווקא קורא את זה יותר כמו קשר עם חברים מהתיכון. כמה שאתם מתרחקים, אף פעם לא מתנתקים. אתה תמיד תבוא לישיבות, גם אם פעם זה לא בגלל שאתה מכיר אותם, זה לא רק זה. זה זה שהם מכירים אותך. ככה, נקי. כמה שהשתנית עם השנים, הם מכירים את אותך האמיתי. ואני מכיר מלא מקומות, אבל זה היחיד שמכיר אותי. אז כשאני חושב על לעזוב את הארץ, נראה לי שזה מה שמשאיר אותי.